פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בו שנת תש"פ. הפרשה עוסקת ביציאת בני ישראל ממצרים לאחר שלוש המכות האחרונות שמופיעות בשבת זו. המכות הן הרבה חושך ובכורות. השאלה שרבים מאירים, למה שלושת המכות האלה נמצאות בנפרד? למה המכות הרבה וחושך לא נמצאות בפרשת שבוע שעבר? למה הן נמצאות בפרשת שבוע הזה בנפרד? זו השאלה שרבים מאירים. התשובה היא שאומרים המפרשים, כי שלושת המכות האחרונות לא היו שבעה ימים. כל המכות כולם היו שבעה ימים מכה ושלושה שבועות הפוגה. שלושת המכות האחרונות לא היו בסדר הזה. היה שישה ימים המכה ואחרי זה שלושה שבועות הפוגה. אלה היה הסדר של המכות. הארבה, כתוב בבעל הטורים, כתוב וינח הארבה, וכתוב וינח ביום השביעי, אומר בעל הטורים, מלמד שנח הארבה בשבת. מכת חושך הייתה שלושה ימים לא קמו איש מתחתיו ושלושה ימים לא ראו איש את אחיו, אז זה שלושה ושלושה, שישה ימים. לאחר מכן יש לנו מכת בכורות שהייתה רק חצי לילה, ולכן המכות האלה הן חריגות. נו, בכל אחד שואל את עצמו, למה באמת הקדוש ברוך הוא הוריד מהמכסה של המכות? למה יש באמת רק שישה ימים בשונה מכולם? התשובה, כי כאן פרעה כבר התחיל להתרכך. הוא כבר היה מוכן לדבר על כך, שישחררו את הילדים, שישחררו את כולם חוץ מהילדים. היות והוא כבר התחיל להיכנע, לכן הורידו לו קצת מהמכות. אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. ראיתי כמה וכמה הערות לפני שנתחיל בעזרת השם בנושא שאנחנו רוצים להמשיך איתו ממה שדיברנו ברצות השם יתברך בשבוע שעבר. המפרשים שואלים, מה פירוש הדבר וינח הרבה ביום השביעי? מה, הוא לא אכל? הוא לא נמצא בשובבים, למה אסור לו לאכול להרבה? מה זה וינח ביום השביעי? מה מונח בה? אז יש כאלה שרוצים לומר שלא שהוא לא אכל, הוא אכל, רק הרבה הזה היה עושה עוד כל מיני פעולות חוץ מהאכילה. כתוב בחז"ל שהוא היה אוכל גם בגדים, כך כתוב בחז"ל. הוא היה אוכל כל דבר. ולכן חוץ מזה שהיה אוכל כל דבר, הוא גם יורק עליהם והורג אותם. היה מוציא רוק והורג אותם, שנאמר, ואסר מעליי רק את המוות הזה. אומרים חז"ל, רק היה יורק והורג אותם, רק את המוות הזה. על ידי היריקות הוא היה הורג אותם, ולכן הוא ביקש להסיר את היריקות האלה. אז רמי המפרשים, זה ודאי שהוא אכל בשבת. הרי ידוע לכולם, יש תוספות במסכת שבת קכ"ב, אומר תוספות שזה בהמה חייבת לאכול בשבת, אתה לא מונע אותה מלתלוש אוכל בשבת. למה? כתוב למען ינוח שורך וחמורך. זה לא מנוחה, אם אתה לא נותן לו לאכול, זה לא מנוחה. זה צער כשאתה מונע ממנו לאכול, אומר תוספות. אז ודאי שהוא אכל. אלא מה הכוונה? הוא לא ירק, הוא לא אכל בגדים, הוא לא הרג אותם. אלה הדברים שהוא לא עשה בשבת. בספר הוצאות, אוצר פלאות התורה, הוא רוצה לומר למה המכה הזאת נחה בשבת. אז הוא רוצה לומר תירוץ מאוד יפה. כתוב בחז"ל במדרש, מופיע גם בתנת ואליהו, למה הקדוש ברוך הוא הביא עליהם את הארבה? מפני ששמו את ישראל זורעי חיטים ושעורים ופול ועדשים וכל מיני קטניות, כדי שיהיו טרודים בעבודתם בשדה ולא ייכנסו אל בתיהם, כדי שלא יפרו וירבו. לפיכך הביא עליהם הקדוש ברוך הוא את הארבה ואכל את כל מה שזרעו ישראל. כל מה שעם ישראל, הם אילצו אותם להיות, לזרוע להם חיטה וכל מיני דברים, אז הם אלה, היות וכפו עליהם את זה, אז לכן הם קיבלו את העונש של הארבה, שהארבה אכל את כל הירק הזה. אבל כידוע לכולם, ששבת קודש ישראל לא עבדו. כידוע לכולם, יש כמה ראיות לזה. אחד מופיע במדרש, מדרש שמות רבה, פרשה א', עוד כ"ח, פסוק וירא בסבלותם, אומרים חז"ל במדרש, ראה שאין להם מנוחה, הלך ואמר לפרעה, מי שיש לו עבד, אם אינו נח יום אחד בשבוע הוא מת,
ואלו עבדיך, אם אין אתה מניח להם יום אחד בשבוע, הם מתים. אמר לו, לך ועשה להם, לך תעשה להם יום אחד של מנוחה. הלך משה ותיקן להם את יום השבת לנוח. וזהו שנאמר, ישמח משה במתנת חלקו. אותו דבר מופיע בחידוש רבי חיים פלטיאל, הוא מדבר על המקום הזה שנקרא פתאום ורעמסס, פתאום מה שהיו בונים אותו מיד היה שוקע, לא היה מחזיק מעמד. הוא שאל את משה רבינו, למה זה שוקע, למה זה נשבר אחרי שבונים אותו? אמר לו משה רבינו, אין אומה שאין לה יום אחד חופש בשבוע, וישראל עובדים בכל ימות השבוע. אמר לו פרעה, אני נותן לך יום אחד בשבוע למנוחה, לך תל גורלות, תפיל גורל, ונפל הגורל על יום השבת. וזהו שאמר משה, ישמח משה במתנת חלקו, וזהו שבת שנתן לו פרעה לנוח בו ישראל, שנאמר בזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, וכתיב בתרי על כן צבחה השם אלוקיך לעשות את יום השבת, כלומר, מיום שהיית במצרים נתן לך כבר הקדוש ברוך הוא את השבת, השבת כבר שם ניתנה לנו, הם הפילו גורל ונפל הגורל השבת. אם ככה אומר הספר אוצר פלאות התורה, תירוץ יפה, היות הוא אומר, היות וידוע לכולם שכאשר הוא לא נתן לאף אחד לעבוד בשבת, אז גם הרבה לא עבד בשבת, כיוון שהם הבידו אותם שישה ימים בשבוע, לכן הרבה לא עבד בשבת. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו, מה? כן, כן, מה משה רבינו ואמר, אתה נותן להם לעבוד שבעה ימים בשבוע, הם התמוטטו. אז משה רבינו הוא זה שפתר אותם העניין הזה. אנחנו רוצים בעזרת השם קצת להיכנס לתוך נקודה נוספת שנמצאת בהרבה. בהרבה מצאנו נקודה נוספת, כתוב שם, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים ואת אותותיי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. השאלה למה יש כאן ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים? את כל המכות אתה יכול לספר את אשר התעללתי במצרים. למה דווקא כאן נאמר ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים? אז נכון שמצאנו שבמכת הרבה ישנה התעוללות קשה יותר מכולם. למה התעוללות קשה יותר מכולם? כיוון שהם סמכו שהם יכולים לארוז הרבה, שיהיה להם מה לאכול, וכשנגמרה המכה הזאת, אז גם אלה שמתו ברחו. לכן כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח רוח ים חזק. שואלים חז"ל, למה צריך רוח ים חזק? הרי הם עפים, לא צריך רוח ים חזק. אבל הוא אומר, רוח ים חזק היו צריכים כדי להעיף את המתים. בשביל להעיף את המתים, שם צריך רוח ים חזק. בשביל להעיף את החיים, לא צריך את זה. לכן יש כאן את אשר התעללתי במצרים. אבל מה מונח כאן בעניין הזה שלמען תספר באוזני בנך ובן בנך? התשובה פשוטה מאוד, כיוון שעד כאן פרעה לא היה מוכן לדבר על שחרור עם ישראל. הגענו למכת הרבה, אומר פרעה, לכו נא הגברים ועבדו את השם, כי אותה אתם מבקשים. פירוש הדבר, את הגברים הוא כבר היה מוכן לשחרר. את מי הוא לא היה מוכן לשחרר? את הילדים. לכן אתה מספר לילדים שלך, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, ילד, תדע לך, אני כבר יכלתי לצאת שלושה חודשים קודם. אתה יודע למה לא יצאתי קודם? בגללך, כדי שהילדים יישארו. אז לכן זה למען תספר באוזני בנך ובן בנך. בא הרמב"ן במקום, מביא שדברים נפלאים בשם רבנו חננאל. כותב הרמב"ן, אין שום זכר לשום מכה במצרים. מאז שהסתיימה מכת דם, אין זכר למכת דם. מאז שהסתיימה קינים, אין קשר לקינים, קינים עברו אלינו פה בארץ ישראל. בכל אופן, לא נשאר זכר במצרים, לא למכת ערוב, כל המכות הסתיימו. המכה היחידה, כותב לנו רבנו חננאל, שנמצאת במצרים עד עצם היום הזה, זה מכת הרבה. כלומר, שאם הרבה ייכנס בכל גבול מצרים, הוא לא יאכל שום דבר. כך כותב רבנו חננאל, יגיע למצרים, לא יאכל שום דבר. כך כותב רבנו חננאל, אומר הרמב"ן, לכן זה מה שכתוב, למען תספר באוזני בנך, הבן שלך יגיד לך, תגיד מה יספר, תראה לי משהו שנשאר, תביא איתו כמה הרבה למצרים, והרבה למצרים תשים אותו על אוכל, תראה שהוא לא יאכל, וזה הנס הגדול שיש כאן בהרבה. אומר הרמב"ן, וזהו שנאמר, שיחו בכל נפלאותיו. מה זה שיחו בכל נפלאותיו? צריכים לספר על הנפלאות של הקדוש ברוך הוא, אלה הדברים שאומרים לנו כאן הרמב"ן, רעיון נפלא. אני רוצה לעמוד על העניין הזה ששיחו בעמים נפלאותיו, ואנחנו רוצים בעזרת השם קצת להיכנס לנושא שהתחלנו בו בשבוע שעבר, ונמשיך איתו ברצות השם השבוע. את תפילת שחרית בנוסח ספרד
אנחנו פותחים במזמור, הודו להשם קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, התעללו בשם קודשו, ישמח לב מבקשי השם, דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד, זכרו נפלאותיו אשר עשה וכו'. זה המזמור שאנחנו פותחים אותו, את תפילת שחרית בנוסח ספרד. בנוסח אשכנז אומרים קודם כל ברוך שאמר, ואחרי זה הודו. אצל התימנים הבלדים לא אומרים בכלל הודו. מתחילים ישר ברוך שאמר, ולפני זה אומרים למנצח ברוך שאמר, ואחרי זה יהי כבוד. לא מזכירים בכלל הודו, רק בשבת. לא, קצת יותר קצר, נתתי לכם את האופציה, מי שרוצה להיות בלדי, יש את האופציה הזאת גם כן. טוב, מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים קצת לעמוד על שורה אחת בדברי מרן הבית יוסף. כותב הבית יוסף, 10 לשונות של הודעה בהודו. הודו לשם, 1, קראו בשמו, 2, הודיעו בעמים, 3, שירו לו, 4, זמרו לו, 5, שיחו בכל נפלאותיו, 6, התעללו בשם קודשו, 7, דרשו השם ועוזו, 8, בקשו פניו תמיד, 9, זכרו נפלאותיו אשר עשה, 10. 10 לשונות של הודעה. כנגד, 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ו10 ניסים שנעשו לאבותינו על הים. כך כותב מרן הבית יוסף בהלכות תפילה, כמדומני סימן נון. קדם לו הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה בסידור הרוקח, כותב, 10 דברים מנינו, מהודו ועד זכרו, כנגד 10 המכות במצרים. וכן הוא אומר, תמצא 10 דברים לשון ציווי, כנגד 10 הדיברות ו10 מאמרות, ו10 הללו. הללו ברקיע עוזו, הללו בגבורותיו, הללו ברוב גודלו, הללו בתקע שופר, הללו בנבל וכינור. אומר לנו אותו דבר הרוקח, 10 דברים מנינו, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלותיו, שירו לו, זמרו לו, הכל ביחד 10 כנגד 10 המכות. נפלא ביותר. אותו דבר תמצאו גם בעוד כמה וכמה דברים, מוציא בספר חיי אברהם, אחד מחכמי ספרד בליבורנו, כותב, בפסוקי דזמרה יש 10 לשונות של הודעה, הודו, קראו, הודיעו, שירו, זמרו, שיחו, התעללו, דרשו, בקשו, זכרו, כנגד 10 המכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, וכנגד 10 ניסים שנעשו לאבותינו על הים. כולם הולכים באותו קו, הראשון, כמו שאמרנו, הרבי הרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, ואחריו בקודש כולם הולכים באותו קו. רבותיי, מאיפה לקוח המזמור הזה? הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. כולם יודעים לומר שזה בא מתהילים קופי, ולכאורה הם כמעט צודקים. למה אני אומר כמעט צודקים? בגלל שהנוסח הזה הוא די דומה לנוסח. הוא לא לגמרי דומה, הוא די דומה. ישנם כמה וכמה שינויים. אבל זה נכון שהפתיחה של המזמור הזה, זאת הפתיחה שלו. הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. זה הפתיחה של המזמור, אבל ישנם כמה הבדלים. למשל, כתוב כאן בפסוק, זכרו נפלאותיו אשר עשה, מופתיו ומשפטי פיהו. ככה אנחנו מבוקר, כאן מה כתוב? פיו. נפלא. ההמשך כתוב כאן, אנחנו אומרים בבוקר, זרע ישראל עבדו, בני יעקב בחיריו. מה כתוב בתהילים? זרע אברהם עבדו, לא זרע יעקב. ויש עוד כהנה וכחוץ מזה, כתוב ושבועתו ליצחק, בתהילים כתוב ושבועתו ליצחק בסין, ופעם נתנו שיעור על זה. אתה רואה שמה? אתה רואה שזה לא אותו דבר כמו שאנחנו אומרים, אתה רואה פה שינויים, אז מה תגיד, שינויים קלים זה לא משמעותי? התשובה היא כן משמעותי. המזמור הזה שאנחנו אומרים הוא לא לקוח מתהילים, למרות שאם אומר לנו רבי אליעזר מגרמייזה, שעשרה לשונות של הודו זה כנגד 10 המכות, אין דבר יותר נכון לומר את הפרק הזה. למה? כי הפרק הזה בהמשך שלו מדבר על מכות מצרים, אחד אחרי השני. שלח משה עבדו, אהרון אשר בחר בו, שמו בם דברי אותותיו ומופתים בארץ חם, שלח חושך ויחשך ולומרו את דברו, הפך ממהם לדם וימת את דגנם, שרץ הצרצם צפרדעים בחדרי מלאכים, אמר ויבוא ערוב קינים בכל גבולם,
נתן גשמיהם ברד, אש להבות בארצם, וירח גפנם ותאנתם, וישבר את גבולם, אמר ויבוא הרבה, וילג ואין מספר. זינה, אתה רואה פה את כל המכות, נכון שהם לא כסדר, ועמל בשיחה, מגיד מדובנה, על השינוי הראשון כבר שואל שאלה, מה כתוב בהתחלה? ההתחלה שזה הוא מופיע בהתחלה, בואו נקרא את הדברים, הפך את ממיהם לדם, וימת את דגנם. זה מכת דם, מה בא אחריו? שרת הצפרצם צפרדיים וחדרי מלכים, זה מכת? מה אתה מחכה עכשיו שיבוא? מה כתוב? אמר ויבוא הרוב קינים בכל גבולם. שואל המגיד מדובנה, אמר ויבוא קינים הרוב בכל גבולם. מה אתה מתחיל עם אמר ויבוא הרוב קינים בכל גבולם? והוא אומר על זה תירוץ מאוד יפה. אומר המגיד מדובנה, אמשול לך משל למה הדבר דומה. משל לבן אדם אחד מאוד מפורסם, איש שהיה אחד מעילי העון של העולם, שכולם עשו איתו עסקים. הוא חיתן והוא חשם את ביתו בשעה טובה ומוצלחת, ויש לו 4,000 מוזמנים. 4,000 מוזמנים, כאשר האולם הכי גדול מכיל 1,000 מקומות, אין לו מה לעשות. אז הוא הלך למפיקי האירועים, ברוך השם, והם אמרו לו שצריך לעשות 4 ימים. 4 ימים, כל יום 1,000 איש. איך תהיה החלוקה? ביום הראשון יזמינו את כל שועי העולם, המלכים, הרוזנים, ראשי רשויות, עם כל אלה שהוא עושה עסקים. ביום השני יזמינו את כל החברים שלו. ביום השלישי כל תושבי העיר, ביום הרביעי יביאו משפחה, וככה אסור פחות או יותר חלוקה, וזה יצא להם כל פעם 1,000 איש. הכתבו בהזמנה, הנך מוזמן לחתונה, החתונה תארך מראשון עד רביעי, כל אחד מוזמן ליום שלו, אתה מוזמן ביום זה וזה. נא לדעת, כי אסור לבוא פעמיים, או שאתה בא בתור תושב העיר, או שאתה בא בתור קרוב משפחה, או שאתה בא, אתה לא יכול לבוא פעמיים, ראה וזרת, יפה? בקיצור, היה יהודי אחד שבא ונכנס, ברוך השם, נכנס לשבת שם בתור אחד מתושבי העיר. למחרת הייתה שמחה שהזמנו כל המשפחה, וגם שם הוא ישב. אחד הפקחים קלט אותו, אחד הפקחים תפס אותו, ויות והוא תפס אותו, הוא תפס אותו מהר, אמר, אתה היית פה אתמול, אני מזהה אותך לפי הפרונקל במצח, אני מזהה אותך, אתה היית פה אתמול, נכון? הוא אמר לו, אתה, אל תיגע בי. אמר, אל תגיד לי, אל תיגע בי. תפס אותו בגב, הרים אותו מהמקום, והתחיל לגרור אותו. גרר אותו כדי למשוך אותו החוצה. ברגע שהוא גרר אותו ומשך אותו החוצה, אז מה הוא עשה? התחיל לצעוק, תעזוב אותי, תעזוב אותי. התחיל לצעוק צעקות. אחרי שהוא צעק צעקות, תעזוב אותי. בא בעל השמחה ושואל, מה קרה? מה המאומה? אמרו לו, המאומה, אומר זה הפקח שם, אומר, הוא היה פה אתמול. אתמול הוא היה בתור תושב העיר, עכשיו הוא הגיע בתור משפחה, וכתבת במפורש שאסור לבוא פעמיים, תפסתי אותו כדי לזרוק אותו החוצה. הוא שואל אותו, תגיד, אתה משפחה שלי? הוא אומר, כן, בעצם משפחה שלך, אני בן דוד של חמותך מגירושיך השלישים. יופי. הוא מצא משפחה בסייעתא דשמיא, חמוד מאוד. נפלא ביותר. בקיצור, אומר היהודי העשיר, תגיד, יש מספיק מקומות? הוא אומר, יש מקומות, נו, אז תן לו לשבת. אומר המגיד מדובנה, זה מה שקרה כאן. קינים הגיעו במכה השלישית, בתור מכת קינים. אמר בה יבוא הרוב, כשהגיע מכת הרוב, קינים הגיע עוד פעם. אמרו לו, מה פתאום הגעת עוד פעם? הוא אומר, אתמול באתי בתור קינים, עכשיו באתי בתור משפחה של הרוב. הרוב כל המשפחה בא, בדובים, הריות, ג'וקים, נמרים, עכשיו כולם הגיעו ביחד. אז זה מה שאומר כאן דוד המלך, אמר בה יבוא הרוב, קינים בכל גבולם. כשהגיע מכת הרוב, גם הקינים הגיע איתו ביחד. טוב, רבותיי, היינו מצפים שהפרק שנאמר בבוקר, אם אומר לנו גם אביס יוסף, ואומר לנו גם הרוקח, וכולם אומרים את אותו דבר, שעשרת המאמרות הם כנגד מה? עשרת ההודעות הם כנגד עשרת המכות, היינו מצפים שמה? היינו מצפים שהפתיחה שתהיה תהילים קופי, שמדבר על המזמורים שקשורים לעניין של יציאת מצרים. למה אתה אומר את המזמור הזה שבכלל לא מוזכר שם עניין יציאת מצרים? מאיפה מופיע המזמור הזה? המזמור הזה מופיע במקום אחר לגמרי. המזמור שאנחנו אומרים אותו בכל יום הוא מזמור שמקורו בספר שנקרא דברי הימים. בספר דברי הימים בפרק ט"ז והלאה מדבר הספר דברי הימים בהרחבה גדולה על הנושאים הללו, ואנחנו רוצים בעזרת השם לקרוא, כי זה מופיע החל מפסוק ח' ועד פסוק למד ו' ועד בכלל. אלה הפסוקים שיש לנו כאן,
28 פסוקים לקוחים מספר דברי הימים. הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בה ממלילותיו. מה זה, מה זה הפרק הזה? מאיפה מוצרו של הפרק? אומרים רבותינו, גם הבית יוסף מביא את זה. דוד המלך התקין לומר את המזמור הזה של הודו להשם, קירו בשמו, יש לו שני חלקים. החלק הראשון שלו מסתיים באל תיגעו במשיחי ובנביאי אל תרעו. והפרק השני מתחיל משירו להשם כל הארץ, בשרו מליום מליום ישועתו. הוא מסתיים במה? ויאמרו כל העם אמן והלל להשם. אלה הדברים שמופיע בדברי רבותינו. מקורם בסדר עולם בפרק י' ד', פרק שאמר, כתב אותו רבי יוסי בן חלפתא, שם מופיע שדוד המלך אמר את המזמורים האלה והתקין לומר אותם כשאומרים תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אלה הדברים שכתובים בבית יוסף ועוד מפרשים. תכף אנחנו נראה את זה ביתר הרחבה. רבותיי, מה זה קשור אלינו? אומר הספר נפש חיה, ועוד אומרים את זה, היות ואנחנו אומרים את הודו אחרי קורבנות, הרי מתי אתה אומר את הודו? אחרי רבי שמואל לא אומר, ב-13 מידוס התורה נדרשת בהם, ואחרי זה אתה אומר, אתה אומר שיבנה בית המקדש וקדיש, ואחרי זה אתה מתחיל הודו. נפלא ביותר. אחרי מה אתה מסמיך את ההודו? כשגמרת את הקורבנות. אני מדבר על אלה שאומרים קורבנות, יש כאלה שמסמיכים את זה למעביר שינה מעיניי ותנומה מהפפאי. אני מדבר אלה שאומרים קורבנות ומסמיכים את הודו לאמירת הקורבנות. למה זה סמוך? אומרים הפרשים פשוט מאוד. כי המזמור הזה אומרים אותו ליד הקורבנות, כי אמרת מקודם צו בבני ישראל ואמרת להם את קורבני לחמי לישי, ריח ניחוחי תשמרו להקריב לבמדו, ואמרת להם זה אשר תקריבו לשם וכולי. אחרי שאמרת את זה, אז מה? עכשיו תגיד את המזמור הזה של הודו, למה? כי הודו אמרו אותו בימי דוד המלך, במשכן שילו, אמרו אותו אחרי תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. כך מביא הספר נפש חיה, אותו דבר תמצאו גם בבית יוסף. טוב, נפלא ביותר. מאיפה הגיע הפרק הזה? מאיפה נולד הפרק הזה? כדי לדעת מאיפה הוא נולד, צריכים ללמוד פרקים בספר שמואל, ותכף אנחנו נלמד כאן כמה יסודות נפלאים מספר שמואל. בספר שמואל, פרקים ד' ה' ו', שלושה פרקים, מדבר בספר שמואל על המלחמה שערכו ישראל נגד הפלישתים. צריך לדעת, אחרי ששמואל התמנה לנביא, כאשר הוא קיבל את הנבואה, ופעמיים שלוש הוא חשב שאלי קורא לו, ואחרי זה אלי הבין שהוא מקבל נבואה מהקדוש ברוך הוא, אמר לו פעם שלישית אם תשמע, תגיד דבר השם כי שומע עבדך, וכך היה, ויבוא השם ויתייצב ויקרא כפעם בפעם שמואל שמואל, ויאמר שמואל דבר כי שומע עבדך. זהו, עד כאן הדברים שמופיע בספר שמואל א' בפרק ג'. בפרק ד', הפלישתים יוצאים למלחמה כנגד עם ישראל. מלחמת פתע על עם ישראל, וחז"ל הקדושים אומרים שזה היה עונש על מה שעם ישראל חיפה על בני אלי, חופני ופנחס. כתוב בחז"ל שעם ישראל התפלא על המתקפה ועל הנחלה כל כך הרבה אבדות שהיה להם. אומרים חז"ל בתנת ואליהו, באותה שעה אמר הקדוש ברוך הוא, שהיו בני אלי מכיסים אותי בעזרת ישראל ובעזרת נשים, לא אמרתם כלום. עכשיו שיצאתם מלחמה אתם שואלים למה ניגפנו לפני השם? זאת אומרת, כאן הייתה להם תביעה על מה שעשו בני אלי. טוב, במלחמה הזאת, כשפרצה המלחמה, מכה ראשונה, נהרגו 4,000 איש. 4,000 יהודים נהרגו במתקפה הראשונה של הפלישתים, שהיו כחול אשר אספת הים. עם ישראל ראה שזה בעיה. הפלישתים הם כמויות ענק, ואין להם כוח כנגדם. אמרו, הדבר היחידי שיעזור לנו להילחם כנגדם, זה דבר אחד. מה נעשה? נוציא את ארון הברית, מתוך משכן שילו, ארון הברית, אני מדבר ארון, ובו הלוחות ועליו הקרובים, ונצא איתו למלחמה, הוא יהיה בראש המלחמה. אף פעם לא קרה דבר כזה, שהוציאו ארון עם לוחות, עם קרובים. לא היה בהיסטוריה דבר כזה. כותב רש"י בפרשת עקב, בעת ההיא אמר השם אליי, פסול לך שני לוחות אבנים וכולי, ועשית לך ארון עץ, אומר רש"י. זה ארון אחר היה מארון בצלאל, וזה שהיה יוצא עמם למלחמה, ואותו שעשה בצלאל לא יצא למלחמה, אלא בימי אלי, ונענשו עליו ונשבע. פעם יחידה בהיסטוריה שהוציאו ארון החוצה, רבותיי, ארון עם קרובים, מי ראה את הארון הזה? הארון הזה היה בתוך קודש הקודשים, מי הוציא אותו? הפעם לא ראו אותו. מה? ולא יראו לראות כבלה את הקודש ומתו, מי ראה דבר כזה? ופתאום הוציא אותו החוצה, פילי פלאות הדבר הזה. טוב, נפלא ביותר. לא ניכנס לסוגיה מה זה ארון עץ, אבל מה שכתוב ברש"י,
בארון עץ היו שברי הלוחות. יש על זה גם תוספות, במסרת עירובין דף סמך ג' אומר הרי שתי ארונות היו, אחד שבו שברי לוחות מונחים, ואותו היו מוליכים במלחמה, כדתניא בספרי, וארון ברית השם נוסע לפניהם יומם, זה שיוצא עמהם במחנה, והוא ארון עץ שעשה משה, בעלותו מסיני, ואותו לא היו רגילים להוליך במלחמה, כדכתיב בשילה, מי יצילנו, מיד האלוקים האדירים, בארון שעשה בצלאל, לא מוצאים למלחמה. אותו דבר ברש"י, פרשת בעלו יסחו, כותב רש"י על הפסוק, וייסעו מהר השם דרך שלושת ימים, כותב רש"י, זה הארון היוצא עמהם למלחמה, ובו שברי לוחות מונחים. אתה רואה, אז יש שני ארונות, אחד של שברי לוחות, ואחד של ארון הברית, והיו יוצאים עם הארון שבו היו שברי לוחות. כאן יוצאים לא פחות ולא יותר, עם הארון ובו הלוחות. באותו רגע שמגיע הארון עם שני הלוחות, ליוו את הארון שני בני אלי, חופני ופנחס. והיא כבוא הארון ברית השם אל המחנה, ויראו כל ישראל תרועה גדולה ותהום הארץ. תרועה גדולה, צעקות, מגיע אהרון ברית השם, מעולם לא ראו אותו, איזה שעגות היו, שהגיע אהרון, אנחנו אומרים, הם בטחו באהרון, הנה עכשיו אנחנו ננצח את המלחמה. לא מדבר על זה שאף אחד לא קיבל רשות להוציא את אהרון, לא יודע אם שאלו את אלי בכלל, שמואל כבר התמנה בינתיים לנביא. בקיצור, הוציאו את אהרון כדי לנצח במלחמה, וזה מה שהם עשו. וישמעו פלישתים את כל התרועה, ויאמרו, מה כל התרועה הגדולה הזאת? מה קרה פה? וידעו כי אהרון השם בא אל המחנה. הבינו שמה? שאהרון השם הגיע. ויראו הפלישתים כי אמרו בא אלוקים אל המחנה ויאמרו, אוי לנו, כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום. בחיים לא קרה דבר כזה. שהוציאו את אהרון עם הקרובים החוץ על המלחמה. לא קרה. אוי לנו, אמרו הפלישתים, מי יצילנו מיד האלוקים האדירים האלה? אלה הם האלוקים המוקים את מצרים בכל מכה במדבר. התחזקו ויהיו לאנשים פלישתים, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם, והייתם לאנשים ונלחמתם. מה קורה פה? אומרים חז"ל בתוספתא בסוטה, הם נחלקו לשלוש כיתות של אנשים. מה שלוש כיתות? חלק אומרים, אנחנו נרים ידיים ניכנע. למה נרים ידיים? אני מדבר על הפלישתים. מי יצילנו מיד האלוקים האדירים האלה? אהרון הגיע. מה, אתם מסוגלים להילחם נגד אהרון הברית? בוא נרים דגל לבן ונברח. זה חלק אחד. מה אמרו החלק השני? הם האלוקים המכים את מצרים בכל מכה במדבר. רבותיי, אין יותר מכות. הוא נתן, הקדוש ברוך הוא לא יכול יותר לעשות כלום. למה? את כל מה שהיה לו לעשות, הוא כבר עשה במדבר. אין מה שנקרא, הוא כבר בזבז את כל ארסנל הנשק. אין יותר. למה? אם היה יותר, היה מכניס 15. למה לא הכניס 15? אין לו יותר נשק. פשוט מאוד, זה מה שאמרו הפלישתים, נפלא ביותר. קראתי פעם באיזה ספר, שאיזה איש אחד, שהיה סוכן, איך קוראים לזה, ברינקס כזה, סוכן עברת כספים, בלדר כספים. הקיצר הוא הלך בזה, עבר כסף ממקום למקום, כשהביא את הכסף ממקום למקום, פתאום שודד ראה אותו, ירד מהעץ, אמר לו, בבקשה, תן את התיק. אז הוא אמר, תרים את הידיים מהר, שלא ירים להוציא את האקדח, אז הוא ירים את הידיים, נפלא. הרים את הידיים, מוכן, אומר לו, קח את התיק. אומר, אין שום בעיה, אני מוכן לתת לך את התיק, רק דבר אחד. אני חייב ללכת איתך מכות. אומר לו, למה? אומר, כי אם אני לא אלך איתך מכות, יעמידו אותי לדין, שאני לא ניסיתי להתווכח, כי לא נתתי את זה. החוק אומר שאני צריך להילחם, מה שנקרא, עד זוב דם. אז בוא נלך מכות, אתה תכניס לי אגרוף, תן לי פה, שיהיה לי סימן כחול. וחוץ מזה, אומר, אני צריך גם שתיתן כמה יריות. האקדח שלך עובד? הוא שואל אותו. אומר, עובד בטח. אומר, תראה, אני אוריד את החליפה. אתה תעשה פה חור, תעשה ככה, פשש, שיכנס פה חור אחד, יצא בצד השני, אני אגיד, תראה, הוא ירה, והצטטתי, אחרי זה פשש, תן פה גם אחד, אחרי זה אומר, תעשה טובה, אני צריך גם בכובע אחד, תעשה טובה, אני אשים את הכובע גבוה, שלא תיכנס לי למוח בטעות, תן ככה יריעה צ'ק, מה שנקרא דוך הינדוך, ואז הוא אומר, נתן גם את השלישית, אומר, שמע, אני צריך גם במכנס, גם כן אחד שירו מצד לצד, אני מכניס את המכנס חזק, תן אותו בצד. אז הוא אומר לו, אדוני, כבר נגמרו לי הכדורים. הוא אומר, תח, עכשיו הכניס לו פליק. ומה הוא רצה? הוא רצה לנסות לראות מתי נגמר לו הכדורים, שזה הוא השיק אותו. ואז הוא אומר, עכשיו אני יכול להילחם. אומרים הפלישתים האלה, אם הקדוש ברוך הוא היה לו עוד מכות, הוא היה עוצר ב-10, מה קרה? היה מכניס 15, 17. וגמר, זה שהוא לא הכניס, גמרנו, אין לו ב-10, אל תפחדו.
אל תפחדו, אמרו הפלישתים האלה. הקדוש ברוך הוא, אין לו מה לתת יותר, לכן עצר בעשר. חלק אמרו, כן יש לו, אין לו, לא משנה, אנחנו יוצאים למלחמה, לא מפחדים. וזה מה שהם אמרו, התחזקו, ויהיו לאנשים פלישתים, בואו יוצאים למלחמה, נפלא ביותר. רבותיי, זאת צורת החלוקה. הם יצאו למלחמה, ונחלו הצלחה גדולה מאוד. מה זה הצלחה גדולה מאוד? לקחו את הארון, עם הקרובים, עם הלוחות. גוליית לקח את הארון, הרג את חופני ופנחס, 40,000 איש נהרגו במלחמה הזאת. 40,000 איש נהרגו במלחמה הזאת. השם ירחם. טוב, מה קרה? עכשיו לא רק 40,000 הרוגים, וגם חופני ופנחס נמצאים שם, הארון הלך לגלות. הגיע איש אחד מבנימין, ומי זה האיש הזה מבנימין? קוראים לו שאול. שאול נכנס בתוך מחנה הפלישתים, ושגוליית הולך עם הלוחות, שמשה רבינו הוריד אותם, סולח שני לוחות אבנים, תפס את הלוחות, לקח אותם, אומר הפסוק, וירס איש בנימין מהמערכה, ויבוא שילו ביום ההוא מדף קרועים ואדמה על ראשו. הוא חוזר בחזרה עם הארון, עם הקרובים ביחד בחזרה. נפלא ביותר. מה עשה? חזל מסר את הנפש שלו, חירף את הנפש שלו כדי להוציא. ראיתי באחד המפרשים אומר, זה התכונה של בנימין, למאן דאמר שבנימין נכנס ראשון למים, קפץ ראשון, יש מחלוקת בגמרא במסכת סוטה, מי נכנס ראשון למים, עם יהודה או בנימין, אז אומר, זה המידה של בנימין, קפץ ראשון, אף אחד לא עשה את זה, חוט משאול, ולכן הוא זכה לתואר מלך. טוב, רבותיי, הארון הזה מגיע למחנה פלישתים, הלוחות כבר בחזרה, שמו אותו בתוך יריה, בתוך אוהל שעשה דוד המלך, עכשיו הגיע הארון למחנה פלישתים, והפלישתים מה עשו? הביאו אותו ושמו אותו במקום שנקרא בית דגון. בית דגון זה בית עבודה זרה, שחציו ומעלה איש, חציו ומטה דג. בית דגון. מה זה, מה המיוחד בבית דגון הזה? הוא רוצה לומר שהוא פסל שהוא גם שולט גם על הקרקע וגם מתחת לפני הקרקע. זאת אומרת, הוא שולט גם בים וגם ביבשה. בדרך כלל אין אלוהים שנמצא בים. כולם יודעים שאין אלוהים בים. בים רק הקדוש ברוך הוא מצליח. זה כולם יודעים, נכון? טיטוס, כשהקדוש ברוך הוא רצה להצביע אותו, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? אתה חזק בים, אומר בוא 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 ליבשה. אמר שום בעיה, נבוא ליבשה, הכל בסדר גמור. מה הביא לו? אפילו לא קורונה, הביא לו ג'וק. שום דבר, הביא לו ג'וק אחד, נכנס לו בתוך הראש, והתחיל לקדוח לו 24-7, דפק לו בראש, הביא נפח שידפוק לו כל היום, אז לא יודע מה עדיף, הנפח או הזבוב. בכל אופן, זה מה שעשה כל הזמן כדי להשתיק לו את הרעש. נו, זה כבר ביבשה, מג'וק. נפלא ביותר. רבותיי, הביא אותו לשם, ואמרו, הנה, זה הפסל שחציו ומעלה שולט על היבשה, וחציו ומטה דג שולט במים. נפלא ביותר. מה קרה? וישכימו אשדודי ממחרת, שמו אותו באשדוד, וישכימו אשדודי ממחרת, והנה דגון נופל לפניו ארצה, לפני ארון השם. האלוהים שלהם נפל, מהתרגשות. ראה את הארון, נפל קדימה, לפניו. ויקחו את דגון וישיבו אותו למקומו. אמרו, מה? דגון נפל, חיזקו אותו עם טיבלים, ועשו שלא ייפול עוד פעם, לא יקרה דבר כזה. מה קרה דבר? האלוהים נפל כנראה מהתרגשות. דבר נפלא, טוב. למחרת, אומר הפסוק, וישכימו בבוקר מחרת, והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון השם, וראש הדגון ושני כפות ידיו קרוטות אל המפתן. רק דגון נשאר עליו. חצי הגוף ששייך ליבשה נפל. החצי ששייך למים, זה הדגון בצורה של דג, זה נשאר. זאת אומרת, היה צורה של שני חלקים, החלק העליון, שזה מורכב מחצי גוף של בן אדם, ידיי וראש, זה נפל והתרסק. פעם קודמת הוא רק נפל, היה התראה לפני ניתוק. החזיר אותו בחזרה עם קבלים, אמרו נחזר אותו עם דיבלים ונשים לו ביג'יבון ויהיה חזק. עכשיו הוא נפל עם הביג'יבון ביחד, נפל ביחד עם זה והתרסק, רחמון לצהל, השם ירחם, התרסק הדבר הזה. קיצור, חשבנו, גמרנו עם זה, אמר הקדוש ברוך הוא, אולי ככה ילמדו, להחזיר את הארון בחזרה. לא, הם לא הבינו ככה, הם השאירו את זה ככה, ויש ויכוח בחזל,
למה הם שמו את הארון בבית דגון? למה הם שמו? יש מחלוקת של רבי יוחנן ורש לוקיש. רבי יוחנן אומר, לשם כובד עשו. עשו את זה לשם כבוד. מה זה לשם כבוד? אמרו, ניקח את הארון של הקדוש ברוך הוא, ונשים אותו לפני האלוהים שלנו. נכבד, איפה המקום הכי מתאים לשים את הארון? לפני האלוהים שלנו. שואל אותו רש לוקיש, אם לשם כבוד, אז למה הוא נפל וריסק את הגולגולת? אדרבה, לשם כבוד, אז מגיע לו צלש. אלא מה? לשם ביזיון שמו אותו שם. למה? אמרו, יבוא מנוצח וישב אצל מנצח. יבוא הארון שהוא מנוצח וישב אצל הדגון שהוא המנצח. לכן הוא התרסק. זה המחלוקת של רבי יוחנן ורש לוקיש. טוב, מה קרה כתוצאה מזה? אומר הנובי, למחרת, ותכבד יד השם אל האשדודים, וישימם ויח אותם בתחורים, את אשדוד ואת גבוליה. מה קרה? כולם אומרים חז"ל, חוץ מכבודכם, היו נפנים לצרכיהם, כשהיו יושבים, פעם לא היו בתי שימוש כמו שיש היום, היו עושים בור באמצע השדה, חופרים בור, ושם היו עושים את הצרכים. הם התיישבו לעשות את הצרכים, הגיעו עכברים, כך כתוב בחז"ל, והוציאו להם את המעיים החוצה. משכו להם את המעיים החוצה, כך כתוב, אומר רש"י. חלחולת קרקשתה מכוח הנקב העכברים נכנסים בנקביהם ושומטים בני מאיהם ויוצאים. רבותיי, כתוב בחז"ל במדרש ופרשס באלויסחו, כתוב בחז"ל, כתוב, אומר הקדוש ברוך הוא, רשעים האלה אמרו מה? הקדוש ברוך הוא כבר הביא את כל המכות, אין לו יותר מכות. מה הם אמרו? אם היה לו יותר מכות, היה נותן יותר. אמר הקדוש ברוך הוא, אני מביא עליכם מכה שבמצרים לא עשיתי. לא עשיתי. כתוב שפרוי, פרוי כן קיבל את זה. כתוב שפרוי כשבא למוישה רבינו ואמר למוישה רבינו, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא השלח, לא מכיר. כתוב בחז"ל שהוא קיבל איזה מחלת מעין, והוא היה צריך לפנות לנקביו, זה עצמו היה בושה גדולה בשבילו. למה? הוא אמר שלי, אורי ואני עשיתינו, הוא נפנה רק פעם ביום ביור. הוא היה צריך לפנות לנקביו, וכתוב בחז"ל ש12 עכברים באו ואכלו אותו, כך כתוב בחז"ל, בשעה שהוא נפנה לנקביו. צריך לדעת למה העכברים האלה לא כרגע הנושא, פעם ניתן שיעור על עכברים, אז נדבר על העכברים האלה, עכברים לא פשוטים העכברים האלה. טוב, בקיצור, מה שנוגע, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם אמרתם ככה, חייכם, שאני מביא לכם עכברים, אחד מכם יושב בתחור, ועכבר יוצא מן התהום, ושומט את בני מאה וחוזר לתהום. מושך לכם את המאיים החוצה ובורח. רבותיי, כתוב במדרש בתהילים, כתוב בחז"ל, שאחרי שהם ראו שזה מה שקורה כשהם יושבים לעשות את צרכיהם, אז מה הם עשו? הלכו והביאו קערות מברזל, קערות מברזל כדי לעשות על זה, ואז העכברים לא יכולים להיכנס. מה קרה עד עכשיו? עד עכשיו הם עושים את צרכיהם כשהם יושבים במדבר בתוך השדה. עכשיו הם ישבו על סיר, העכבר לא יכול לצאת החוצה. אומרים חז"ל, באו העכברים לתוך הספסלים האלה מברזל, אומר העכבר לספסל, כתוב שם, הכוונה למושב כזה, תושבת כזאת, אני שליחו של מי שאמר והיה עולם ואתה בריאתו, תן כבוד למי שברכך, והיה הספסל נפקע והעכבר עולה מן התהום, מוציא את בני את המעיים שלו ויורד לתהום. וזהו אחד מהדברים שהשליט הרך על הקשה, אלה העכברים של הפלישתים. עד כאן הדברים שמופיע במדרש. מדרש אחר כתוב, היה הפלישתי יושב על ספסל של נחושת, כיוון שהיה עולה, נפקע הספסל מעצמו, והיה עולה עכבר ושומט את בני מאב. זה העונש שהם קיבלו. רבותיי, זה היה בהתחלה באשדוד. אשדוד לא למדו לקח, הם אחרי זה ראו שזה לא נגמר, החליטו לשלוח את הארון למקום אחר. לאיפה שלחו את הארון? שלחו אותו לקריית גת, לא פחות ולא יותר. שלחו אותו לגת. באותו רגע שהגיעו לגת, מה קרה שם? אותו דבר, אותו עונש שהיה להם, קיבלו גם בגת, אותו דבר. אחרי שהיה בגת, שלחו אותם מאנשי גת, שלחו אותו לאיפה? למקום שנקרא עקרון. בכל מקום היה אותו דבר. מתו אנשים בתחורים, מתו אנשים על ידי עכברים, מאומת מוות הייתה, דברים נוראים. כמה חודשים הסתובב אהרון? אומרים חז"ל, אהרון הסתובב במשך 7 חודשים. כך כתוב בחז"ל, כתוב בפסוק, ויהי אהרון השם בשדה פלישתים 7 חודשים. שואלים חז"ל במדרש, ולמה 7 חודשים? אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה כרת את הברית עם אבימלך,
אבימלך היה מלך פלישתים, ומה נתת לו? שבע כבשות נתת לו. נכון, קראת איתו ברית וקראת למקום באר שבע, כי שם קרתו ברית. מה נתת לו שם? שבע פרות נגד רצוני. לא שאלת אותי אם לחות איתו ברית, קראת איתו ברית. כנגד זה ארוני חוזר בשדה פלישתים שבעה חודשים. הדאוד הכתיב הירון השם בשדה פלישתים שבעה חודשים. וזהו שנאמר, ויתן לשבי עוזו, זה ארון הברית, ותפארתו ביצר, אלו בגדי כהונה, כי מוד הכתיב עשית בגדי קודש לארון אחיך, לכבוד ולתפארת. כי גוליית הוריד את בגדי כהונה מחופני ופנחס, אז גם זה כבר היה בידיים שלו. כך מופיע במדרש רבה בריש ישרה בנון דלת. טוב, עד כאן הדברים. אחרי שבעה חודשים, והגענו עכשיו, אנחנו חוזרים בחזרה למכות מצרים, זה לא שיעור בנביא, אנחנו שיעור בפרשת שבוע. עכשיו נחזור בעזרת השם חזרה לפרשת שבוע. לאחר שברוך השם הם הוכו במכה הזאת שנקראת עכברים, והמכה הזאת הסבה להם צער גדול מאוד, מה הם עשו? הם החליטו להחזיר את הארון הזה בחזרה לארץ ישראל. אומר הפסוק, ויקראו פלישתים לכהנים ולקוסמים למור, מה נעשה לארון השם? הודיעונו במה נשלחנו למקמו. ויאמרו, אם משלחים את ארון אלוקי ישראל, אל תשלחו אותו רקם, כי השב תשיבו לו אשם, אז תרפו ונודע לכם, למה לא תשאו ידו מכם. צריכים להחזיר מתנה, החזקתם את הארון שבעה חודשים, צריכים לפצות את הארון, במה נפצה אותו? ויאמרו, מה האשם אשר נשיב לו? ויאמרו, מספר סרני פלישתים, חמישה תחורי זהב וחמישה עכברי זהב, כי מגפה אחת לכולם ולסרניהם. צריך לקחת חמישה תחורים מזהב, צורה של מאיים מזהב, וחמישה עכברים מזהב. כנגד מה? כנגד חמישה סרני פלישתים, הכוונה לעזתי, האשדודי, האשקלוני, הגתי והעקרוני. אלה חמישה סרני פלישתים, כל אחד שלח מה? כל אחד שלח תחור אחד ועכבר אחד. רבותיי, אנחנו מסתכלים על זה כדבר משונה. שלחו תחורים, שלחו עכברים. כתוב בגמרא במסכת יומא בדף נון דלת, שהתחורים והעכברים האלה היו בקודש הקודשים. בקודש הקודשים, גמרא ביומא נון דלת, היה מונחים שם ביחד עם צנצנת המן, ביחד עם המטה של הארון שפרח ויצא ציץ ויגמול שקדים, היה מונח גם הארון ובו חמישה תחורים וחמישה עכברים. הבן יוידע אומר, איך יכול להיות דבר כזה? הוא אומר שרק הארון היה שם, בלי התחורים. בגמרא משמע עם זה ביחד. משמע מכאן שזה לא היה פשוט העכברים האלה. העכברים האלה זה איזשהו דבר מיוחד שאתה רואה שהכניסו את זה בתוך קודש הקודשים. טוב, לאחר כל הסיפור הזה, אני רוצה לקרוא עוד פסוק אחד, וזה הפסוק שנוגע אלינו לפרשת השבוע. אומר הפסוק, כאשר היו אנשים שהתנגדו לשלוח את הארון חזרה, הם מחזיקים את ארון ברית השם בידיים שלהם. ולמה אמרו להם הסרנים והקוסמים, אמרו להם, ולמה תכבדו את לבבכם כאשר כיבדו מצרים ופרו את ליבם? הלא כאשר יתעלל בהם וישלחום וילכו. תגידו, אתם איבדתם את שפיות דעתכם? מה אתם מחזיקים בידיים שלכם את הארון? אתם רוצים לעבור מה שעבר פרו? הכבידו את ליבו, הוא קיבל עוד עונש, ועוד עונש, ועוד עונש, ועוד עונש, 10 מכות. תשלחו כבר את הארון חזרה, תשלחו אותו חזרה, כבר גמרנו, כמה צרות אתם רוצים? הטרם תדע, כי עבדה מצרים, אתה לא יודע כמה צרות יש, מה אתה צריך עוד צרות? אלה הדברים שהם אמרו. נו, איך מחזירים את זה? כאן יש דבר מאוד מעניין. הם החליטו לבדוק באיזה דרך לשלוח את הארון חזרה. בדיקה. מה הם רצו? לבדוק האם באמת זאת הסיבה שהם לוקים בעכברים, אם הכל בגלל הארון. מה הם עשו? לקחו שתי פרות שלא עלה עליהם עול מעולם. שתי פרות שהפעם לא לקחו חבילות, מה שנקרא פרות עצלניות, לא עשו הפעם עבודה. רתמו אותה לתוך עגלה, ועכשיו הן צריכות לסחוב את העגלה, כאשר אותם פרות יש להם גם עגלים בבית. מה זה עגלים בבית? שצריכים לנהק. ויותר ממה שהעגל רוצה לנהק, הפרה רוצה להניק. אז היא ודאי לא תלך. למה? כי יש לה עגלים בבית. רותמים את הפרות האלה שמעולם לא נשאו עול, רותמים אותם לעגלה, משאירים את
עגלים בבית, ועכשיו הם צריכים ללכת. אומר הנביא, ואתה, קחו ועשו עגלה חדשה אחת, ושתי פרות עלות אשר לא עלה עליהם עול, ועצרתם את הפרות בעגלה, ועשבותם בניהם מאחוריהם הביתה, ולקחתם את ארון השם, ונתתם אותו אל העגלה, ואת כלי הזהב אשר השבותם לו אשם, תשימו בארגז מצידו, ושילחתם אותו והלך. וכך עשו. ויעשו האנשים כן, ויקחו שתי פרות עלות, ויעשרום בעגלה, ואת בניהם קלו בבית, את העגלים שמו בבית, וישימו את ארון השם אל העגלה, ואת הארגז, ואת עכברי הזהב, וצלמי צחוריהם. עד כאן נפלא. הפרות מתחילות ללכת בדרך הביתה. אומר הפסוק, אני מקריא את הפסוק שנוגע אלינו, וישרנה הפרות בדרך על דרך בית שמש, במסילה אחת הלכו הלוך וגאו, ולא שרו ימין ושמאל, ושרני פלישתים הולכים אחריהם עד גבול בית שמש. הפרות הולכות, שואלים חזל, מה זה וישרנה? מה זה וישרנה? שתי דעות בחזל. אחד אומרים חזל, וישרנה, הפרות סיבבו את הראש לכיוון הארון, סיבבו את הראש, מה, הם הלכו עם הראש לכיוון אחורנית, וישרנה לכיוון, הם ישרו את הראש שלהם לכיוון הארון, אתם צריכים ללכת קדימה, הם לא צריכים ללכת קדימה, הארון נושא את נוסר, אז הם לא צריכים לשאת, הסתכלו אחורנית, עירים אותו, והם הלכו קדימה. אחד אמר וישרנה, הם אמרו שירים, הפרות שרו, וואה, זה כבר דבר נפלא, שואלים המפרשים, הפרות שרו, למה אתה לא מביא את זה בעשרה דברים שנבראו בערב שבת בין השמשות? טוב, כמו שהקדוש ברוך הוא פתח את פי האתון, אותו דבר, הוא פתח את פי הפרות. אומרים המפרשים, אחרי שהפי האתון נפתח, את הפרות יכולות לשיר, הפרות יכולות לדבר, אצל הפרים של אליהו הפרות דיברו, זה כבר לא אטרקציה. הראשון שדיבר זה היה זה. אחרי זה יש כל מיני אנשים דיברו, עורבים דיברו, הרבה דברים דיברו, אבל קודם כל הוא הראשון שדיבר. טוב, נפלא ביותר. מה הם שרו? אני מקריא לכם. אומר רבי יוחנן משום רבי מאיר, אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לשם, שבוע הבא, שירת הים, זה השירה שהם שרו. חד אמר, הוידו לשם קירו בשמוי, הוידיעו בעמים עלי לא יסוב, שירו לא יזמרו לא יסיחו בכל לפ לא יסוב. אתה מבין מה הם שרו? מה שאתה אומר כל בוקר, כל בוקר בפתיח, אם אתה אומר, אתה אומר בפתיח של התפילה, אם אתה נוסח ספרד, אתה אומר את זה בצמוד לקורבנות, אם אתה נוסח אשכנז, אתה אומר את זה אחרי, ברוך שאמר, וזה המזמור הזה, הודו להשם קירו בשמו, זה המזמור נפלא, עד איפה? עד אמן ועלה להשם. יוצא שהשירה הזאת הייתה של הפרות. באותו רגע שהפרות האלה חזרו בחזרה עם הארון, אמר דוד המלך, אם זה השירה של הפרות, אנחנו עכשיו נכניס את זה מתי? עכשיו הלווים ישירו את זה בקורבן התמיד, ישירו את זה בקורבן התמיד, בתמיד של שחר יגידו מי הודו, עד מנביאי אל תראו, ותמיד של בן ארבעים יגידו מי שירו להשם כל הארץ, עד כל העם אמן ועלה להשם. עד כאן הדברים באופן נפלא. אם ככה רבותיי, למדנו את השירה הזאת באופן נפלא. מה זה מה שכתוב כאן? הודו להשם קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו. רבותיי, אם ככה יש לנו כאן, הודיעו בעמים עלילותיו, פירוש חדש לגמרי. הפרות עכשיו באו ואמרו, רבותיי, הודו להשם קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו. מה זה בא לומר? באו הפרות ואמרו, אתם יודעים איזה ניסים היה שם בפלישתים? בפלישתים נפל הדגון פעם אחת, ונפל הדגון אחר כך, נפל לו הראש, ונחתו לו הידיים, ואחרי זה באה מכת עכברים, ומכת מוות, ואחרי זה הם הלכו ועשו, עשו עכברים מזהב, ושלחו את זה ולקחו פרות, שעלות וקשרו אותם להקלה, והם הלכו לבד. אתם יודעים למה כל זה קרה? כל זה קרה בגלל סיבה אחרת. שירו לו, זמרו לו, שיחו בכל נפלאותיו, תספרו על הנפלאות שהיו במצרים. למה? כי באותו רגע שהם אמרו מה? שאין ממצרים, אין יותר ניסים. הקדוש ברוך הוא כבר גמר את כל הארסנל של הניסים. אז אין ניסים יותר. אין ניסים? אמר הקדוש ברוך הוא, אין שום בעיה. אני אתן לכם מה שנקרא מכה קטנה, עכברים. ייכנסו לכם, ימשכו לכם את המעיים. לא תצטרכו לעשות קיצור קיבה. ימשכו לכם
את המאיים, וכולם תקבלו גזרה בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. זה מה שעשו, אמרתם שאין לקדוש ברוך הוא כוח, הוא כבר בזבז את כל הארסנל במצרים, בבקשה, עכשיו תקבלו בדיוק מה שמגיע לכם. אומר הספר סדר הוילום, לרבי יוסי בן חלפתא, פרק י' ד', זה מה שנאמר פסוק לפני הוידו, ביום ההוא אז נתן דוד בראש להודות להשם ביד אסף ואחיו. אומר הסדר הוילום, בשחר, מה כתוב ביום ההוא נתן דוד בראש? הוא נתן שיגידו את המזמורים האלה, מתי? אחרי תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. בשחר היו אומרים, הוידו להשם קירו בשמוי, עד אל תיגעו במשיחי, ובן ארבעים היו אומרים, שירו להשם כל הארץ, עד ויאמרו כל העם, אמן ועלה להשם. כמה שנים היו אומרים את זה? היו אומרים את זה 43 שנה, עד מתי שהארון הובא לבית עולמים, היו אומרים את זה. אם ככה רבותיי, יש לנו כאן פשט נפלא, למה אנחנו מצמידים את הודו לקורבנות? כי זה התמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. אבל רבותיי, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא בנוסח אשכנז, מתי אומרים את הודו? אחרי ברוך שאמר. למה אומרים אותו אחרי ברוך שאמר? התשובה פשוטה מאוד. כי אם אומר לנו מרן בית יוסף, ואומר רבי אליעזר מגרמייזה, 10 הודעות יש לך, מה הם 10 הודעות? מה הם? הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו במאותיו, שירו לו, זמרו לו, 10 הודעות, כנגד מה? 10 המכות. רבותיי, אתם זוכרים עוד משבוע שעבר, או שהספקתם לשכוח? אומר הספר, רבותיי, אומר הספר, רזי אל המלאך, 3 פעמים כתוב ויהיה, יהיה אשר יהיה, מה זה אשר יהיה, אשר יהיה, היה הווה ויהיה, מה זה? 10 המאמרות, הוציאו החוצה את 10 המכות, ומעשרת המכות מה יצא? 10 הדיברות. אז אמרנו בשבוע שעבר בשם מי? אמרנו בשבוע שעבר בשם התורה סמינכו לרבי יעקב סקילי. מה אומר רבי יעקב סקילי? אתה תגיד מה? רק 10 פעמים ברוך. למה להגיד 10 פעמים ברוך? כי כתוב ברוך שאמר והיה עולם. כמה הוא אמר? אמר 10 מאמרות, אל תוסיף. ושאלנו, אבל יש 11, אז רק הבלדים יש להם 10. הם אומרים רק 10, כמו שהבאנו בשבוע שעבר. לנו יש 11, מה עושים מזה? אז יש כאלה שאומרים שההתחלה לא נחשב, זה הפתיח. הפתיח, ברוך שאמר והיה עולם, זה הפתיח, אחרי זה 10. צריך גם שיהיה גם 87 תיבות, כידוע לכולם. כתוב בפסוק, תשיט לראשו, עטרת פז. כתוב במשנה ברורה, שאנשי כנסת הגדולה, נפל להם פתק מהשמיים. את הפסוק הזה שבברוך שאמר יהיה רק 87 מילים. אצל הבלדים יש יותר מ-100 מילים. אז אני לא יודע להגיד לכם מה המקור של המנהג שלהם, אבל זה מה שכתוב, שאנשי כנסת הגדולה קיבלו פתק כזה, אבל שם יש 10 פעמים ברוך ולא יותר. אם ככה, אחרי 10 מאמרות, מה אנחנו מתחילים עכשיו? 10 המכות, הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, תספרו לכולם מה? את העלילות שהקדוש ברוך הוא עשה במצרים, כי העלילות שהוא עשה במצרים, זה בסוף מה שקרה, שהפלישתים שחררו את הארון, למה? אמרו להם, מה, אתם רוצים להכביד את הלב שלכם? אתם תכבידו את הלב שלכם, יבוא עליכם עוד צרות. מה אתם צריכים את זה? לכן אתה מצמיד את מה? אחרי 10 מאמרות שאמרת, וברוך שאמר, עכשיו אתה אומר מה? את 10 המכות. בא אבו דרהם ואומר, שלא רק ברוך שאמר, יש לו 10 מאמרות, גם פסוקי דזמרה, גם כן ככה. כותב הספר אבו דרהם, ברוך שאמר כנגד מאמר ראשון, מזמור לתודה כנגד מאמר שני, יהי חבוד כנגד מאמר שלישי, אשרי יושבי ביתך כנגד מאמר רביעי, הללויה עלו נפשי את השם כנגד חמישי, הללויה כי טוב זמרה לאלוקינו מאמר שישי, הללויה עלו את השם מן השמיים שביעי, הללויה שירו לשם שיר חדש שמיני, הללויה עלו אל בקודשו תשיעי, ויברך דוד את השם לעיני כל הקהל עשירי, והוא מסביר כל אחת מהמאמרות כיצד היא נכנסת בתוך פסוקי דזמרה. רבותיי, מה חסר לנו עכשיו? חסר לנו רק דבר אחד. דיברנו כבר על 10. דיברנו על 10 מאמרות, דיברנו על 10 המכות. למה אנחנו הולכים עכשיו? ל10 הדיברות. איפה נמצא 10 הדיברות? אז תשאל כל אחד שלמד מסכת ברכות, עכשיו התחיל במחזור ה-14 של הדף היומי, בסוף עמוד, י"ב עמוד ב', מביא תוספות ירושלמי, שבקריאת שמע יש את 10 הדיברות. בטח למדתם את זה, אני מתאר לעצמי שאתם עוד שמה, לא? לא עזבתם כבר. בדרך כלל יש אנשים, מתחילים דף היומי, אז בדרך כלל הם כמה עמודים ראשונים,
הרב עובדיה אמר שעד מסכת שבת כולם ממשיכים. למה? הוא אמר, ברכות כולם לומדים, בשבת באה השבת, באה המנוחה. כך אמר מרן הרב עובדיה. אבל יש כאלה שגם זה לא עושים, גם עד שבת הם לא מחזיקים מעמד. אמר איזה יהודי אחד, שהוא התחיל את המחזור החדש בדף יוד. אמר, למה? כי את הקודם גמרתי בטט. אז הוא אומר, אני מתחיל עכשיו מהמחזור החדש. טוב, בסוף עמוד יוד ב' מסכת ברכות, אומר תוספות, ועשרת הדיברות נמצאים בתוך קריאת שמה. אנוכי השם אלוקיך, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי כנגד השם אחד. לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא כנגד ואהבת את השם אלוקיך. שמי שאוהב את המלך אינו נשבע בשמו ומשקר. זכור את יום השבת כנגד למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי שרש כולה שבת כנגד כל המצוות. כבד את אביך ואת אמך למען יריכון ימיך, כנגד זה למען ירבו ימיכם וימי בניכם. לא תרצח כנגד ועבדתם מהרה, שמי שהורג נהרג. לא תנאף כנגד ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, שרי הלב והעיניים שני סרסורי עבירה. לא תגנוב כנגד ואספת דגניך ולא דגן חברך. לא תענה ברעך את שקר כנגד אני השם אלוקיכם אמת. לא תחמוד בית רעך על מזוזות ביתך ולא בית חברך. עד כאן דברי תוספות מהירושלמי. בא ספר שיבולי הלקט ואומר דבר יפהפה, באמת דבר מדהים. אומר הספר שיבולי הלקט, כמה תשבחות יש לנו בקדיש? מסתור מככה בדיוק כמו שאתם אומרים. כמה יש? התגדל והתקדש שמי רבה. כמה יש לך פה שבחים? שתיים. זה שבח. זאת אומרת שהשם שלו יגדל. התגדל והתקדש, זה השבח. יופי, שתיים. אחרי זה, התברך והשתבח, והתפאר, והתרמם, והתנסה, והתאדר, והתעלה, והתעלל. כמה? עשר. יופי. אומר הספר שיבולי הלקט, וכולם אומרים שזה כנגד עשרת המאמרות. למה? כי מה אתה אומר? התגדל והתקדש מרבה בעלמה דברה חירותי. מה זה בעלמה דברה חירותי? בעולם שהוא ברא כרצונו. מה זה למה? בעלמה דברה חירותי, בעולם שהוא בנה כרצונו. נו, אז אם הוא בנה כרצונו, בכמה מאמרות הוא ברא את העולם? עשר. אז כולם אומרים שזה כנגד עשרת המאמרות. שואל השיבולי הלקט, שאלתי את עצמי שאלה עצומה, אז למה התשבחות מתחילים בשתיים בהתחלה ושמונה בסוף? התגדל והתקדש מרבה, ואחרי זה בסוף התברך והשתבח והתפואר והתרומה והתנשא והתאדר והתעלה והתעלל. תכניס את כולם ביחד, עשרה מאמרות אחד אחרי השני. אומר הספר שיבולי הלקט, ולדעתי וכך שמעתי מן הגאונים, כך הוא כותב, שמעתי שעשרה תשבחות כנגד עשרת הדיברות. למה עשרת הדיברות? שתיים שמענו מפי הגבורה, זה התגדל והתקדש מי רבה, זה שמענו ממנו. שמונה שמענו מפי משה רבינו, זה התברך והשתבח והתפאר ותרומה והתנשא, לכן החלוקה של שתיים ושמונה. למה? כנגד עשרת הדיברות. אז מה יש לנו עד עכשיו? עשרה מאמרות, עשרת המכות ועשרת הדיברות. כך הבאנו בעזרת השם בשבוע שעבר, ועכשיו השלמנו את העניין. בא הרשל ואומר שהוא נוהג לומר, בכל יום לפני התפילה, מזמור. מזמור לדוד השם, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך. ראיתי שבהרבה סידורים, זה מופיע ביחד עם ידיד נפש, מופיע ביחד גם המזמור הזה. בקורבנות, כן. לא הבנתי מה זה עושה שם. עכשיו ראיתי שהרשל אומר. אומר הרשל, נוהג אני לומר עשרת הדיברות קודם ברוך שאמר, כדאית במדרש עשרה מאמרות כנגד עשרת הדיברות. ואיפה זה נמצא? זה נמצא בתוך מה? בתוך המזמור הזה. אומר הספר אור צדיקים, וראיתי במדרש הנהלם, שמזמור מי יגור באוהליך, מרומזים בו עשרת הדיברות, וגם ראיתי בנוסח התפילה של הרמב״ם, לומר פרק זה אחרי משנת אילו דברים, ורשל גם היה נאמר לומר עשרת הדיברות קודם ברוך שאמר, ולכוון בו עשרת הדיברות. איפה זה נמצא? מזמור לדוד השם יגור בו עליך משכון בהר קודשך, הולך תמים כנגד אנוכי השם אלוקיך, פועל צדק לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי,
דובר אמת בלבבו, כנגד לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, לא רגע ללשונו, פירוש הדבר לא תענה ברעך, את שקר, וחרפה לא נשא על קרובו, זה זכור את יום השבת לקדשו, נבזה בעיניו נמאס, כנגד לא תרצח, את יריה השם יכבד, כנגד כבד את אביך ואת אמך, נשבע להרע ולא ימיר, כנגד לא תנאף, כספו לא נתן בנשך, כנגד לא תגנוב, על דם ובשוחד הנקי לא תיקח, לא לקח כנגד לא תחמוד, עושה אלה לא ימות לעולם, אתה פותח בעשרת הדיברות, עד כאן רשל ועוד מפרשים. רבותיי, הבאנו בשבוע שעבר את דברי השפת אמת, מה אומר השפת אמת? שמעתי מאדוני אבי זקני, שעשרה מאמרות הביאו את עשרת המכות, ועשרת המכות הביאו לנו את עשרת הדיברות. ככה הבאנו בשבוע שעבר בשם השפת אמת, הוא לא יחיד שאומר את זה, עוד אומרים את זה, הוא לא לבד, היו לפניו שאמרו את זה. מצאתי רבותיי פסיקתא, פסיקתא דרב כהנא, תשמעו את הפסיקתא הזאת, דברים נפלאים ביותר, זה פסיקתא של עשרת הדיברות. אני מקריא לכם כמה קטעים פה, והשלמנו את התמונה, בעזרת השם ממחר, ברוך שאמר מקבל תמונה אחרת, הודו להשם קראו בשמו תמונה אחרת, הקדיש משהו אחר, קריאת שמה משהו אחר, המזמור הזה, השם יגור בו עליך, הכל אומרים לאט לאט, לא עכשיו אתם לא רצים, עכשיו אתם כבר יודעים מה הפירוש, פעם לא ידעתם מה זה, עכשיו אתה מבין, למה התקדל והתקדס לשניים, אחרי זה התברך והשתבר, עכשיו אתה מבין את המזמור הזה, הכל התפילה מקבלת תמונה אחרת לגמרי. באים חז"ל בפסיקתא רבוסי, פסיקתא עשרת הדיברות, אני מקריא לכם רבותיי, כדאי לשמוע, כי מה שאומרים לנו כולם, זה שפת אמת ועוד, אבל כאן אומר את זה המדרש, נאמרו עשרת הדיברות כנגד עשרה מאמרות שבהם נברא העולם. אנוכי כנגד ויומר אלוקים יהי אור. לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי כנגד ויומר אלוקים יהי רקיע. אמר הקדוש ברוך הוא, ואם מבדיל בין מים למים, אמר הקדוש ברוך הוא, יהיה מבדיל ביני ובין עבודה זרה שנקראת מים מכונסים. כמו שנאמר, אותי עזבו מקור מים חיים. לא תישא כנגד ויומר אלוקים יקבוע המים. אומר הקדוש ברוך הוא, המים חלקו לי כבוד ופינו את עצמם, ואין אתם חולקים לי כבוד מלשבע בשמי לשקר? זכור, כנגד ויומר אלוקים תדשי הארץ דשא. אמר הקדוש ברוך הוא, מה דתי חול בשבת מוקיר, שנברא העולם אלא שלא יהיו חוטים ויהיו חיים לעולם ואוכלים מגידולי הארץ. כבד, כנגד ויומר אלוקים ימרות ברקי השמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי תרי נהורין, בצעתי שתי מאורות, שמש וירח, זה אביך ואימך, גם הם שמש וירח. איפה אנחנו מוצאים? והנה השמש וירח, ואחד עשר כוכבים. הווה זהיר ביקרהון, תשמור עליהם, תזהר בכבוד שלהם. לא תרצח, כנגד ויומר אלוקים ישרצו המים. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תהיו כדגים הללו, שהגדולים בולים את הקטנים. שנאמר, ותעשה אדם כדגי הים, פסוק בחבקוק. לא תנאף, כנגד ויומר אלוקים תוצא הארץ נפש חיה למינה. אמר הקדוש ברוך הוא, הבראתי לך זוגך, כל אחד ואחד ידבוק בזוגו. לא תגנוב, כנגד ויומר אלוהים, הנה נתתי לכם כל עשב זורע זרע. אמר הקדוש ברוך הוא, אחד מכם, אל לפשוט בו ידו בגניבה ובממון חברו, אלא מן ההפקר כעשבים הללו. תניא רבי חייא, הנשמר בגינה אסור משום גזל, ושמו נשמר בגינה מותר משום גזל. לא תענה, כנגד ויומר אלוקים, נעשה אדם. אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי לך חברך בדמותי, ודמותי וצלמי, לא תסיד על חברך עדות שקר. לא תחמוד, כנגד ויומר אלוקים, לא טוב היות האדם לבדו. אמר הקדוש ברוך הוא, בראתי לך כל זוגך, כל אחד ואחד מהם ידבק בזוגו, ולא יחמוד גבר מנכון, איתתא דחברי. אף אחד לא יחמוד באשת חברו. עד כאן מה למדנו? עשרת המאמרות כנגד עשרת הדיברות. ממשיך המדרש ואומר, ונאמרו עשרת הדיברות כנגד עשרת המכות. הנה מצאנו הכל מה שאמרו לנו רבותינו, הכל נמצא במדרשים. איפה? שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים עשר מכות, אנוכי כנגד מכת דם, שנהפך ונהפך לדם יורם. אל תאמר כפרו לי יורי ואני עשיתיני, אלא תאמר שאני בראתי, אל תאמר שאני בראתי עצמי. לא יהיה לך אלוהים אחרים כנגד מכת צפרדיה, שאלו בתנורים, אמר הקדוש ברוך הצפרדאים, חלקו לי כבוד, ואתם, אין אתם חולקים לי כבוד. ממשיך המדרש ואומר, לא תישא כנגד מכת קינים,
שהשביעם הקדוש ברוך הוא את הכנים ועלו, זכור, כנגד מכת הרוב, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תערוב, חול ושבת כחדה, אל תערבב בין חול ושבת, מקבד את אביך ואת אמך, כנגד מכת דבר, שיורג את אנשים ונאמר למען יאריכון ימיך, לא תרצח, כנגד מכת שכין, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תהי רוצח, ודמו של אותו האיש בגופו, לא תנאף כנגד מכת ברד, ויהיה אש ברד מתלקחת בתוך הברד, וכתוב היחתה איש אש בחיקו, כן הבעל אשת איש. לא תגנוב כנגד מכת הרבה, כתב בעד החלונות יבואו כגנב. לא תענה כנגד מכת חושך, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אין עדותך מהירה לך כאורה, אל תעידנה. לא תחמוד כנגד מכת בכורות, שהיו המצרים שטופים בזימה, ונמצאו כולם בכורים, ולכן כל מצרים מתו, אומר לך המדרש, הגבלה בין עשרת המאמרות לעשרת הדיברות, והדבר הנוסף בין עשרת הדיברות לבין עשרת המכות. עד כאן דברי רבותינו. אם ככה בסייעתא דשמיא למדנו ששלושת המכות האחרונות היו מכות הרבה חושך ובכורות, לקחנו מהפרשה הזאת את המסר הזה, שהכל מכוון כנגד עשרת המאמרות, כמו שאומר לנו רבי יעקב סקילי שהבאנו בשבוע שעבר, שמה שמונח כאן בכל העניין הזה שהקדוש ברוך הוא רצה, הרי את עשרת המאמרות לא ראינו, לא ראינו שהקדוש ברוך הוא קבע מאורות, לא ראינו שהקדוש ברוך הוא אמר יקבעו המים אל מקום אחד ותראה יבשה, כל זה לא ראינו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אתן עכשיו במצרים 10 מכות, ודרך 10 המכות שהיה במצרים, כולם ידעו מה היה 10 מאמרות. ולכן אומר רבי יעקב סקילי, כל אחד שואל, מה, אין לקדוש ברוך הוא מכות יותר חזקות? מה, הוא לא יכל לתת להם קורונה? אתן קורונה לכל המצרים, כולם הולכים עם מסכות ורעשנים, והכל בסדר גמור. בסין הקדימו את פורים בחודש וחצי, כולם שם הולכים עם מסכות בסייעתא דשמיא. נו, הקדוש ברוך הוא אין לו בעיה להביא קורונה במצרים, ולגמור אותם בשבוע אחד, אלא מה? קורונה לא קשור בכלל לבריאת העולם. אומר רבי יעקב סקילי, הקדוש ברוך הוא רצה מכות מדוקדקות, שמכוונות כנגד 10 מאמרות. למה? אם תשאל אותי, למה המכה הזאת, המכה הזאת של חושך, כנגד ויומר אלוקים, יהי אור. המכה הזאת כנגד דם, כנגד יקבעו המים אל מקום אחד ותראה יבשה. כל מכה מכוונת כנגד כל דבר. אם ככה רק נוסיף כאן את המשפט האחרון שאומר לנו המהר"ל, לא הבאנו אותו, אבל אפשר לסיים איתו בסייעתא דשמיא. הוא אומר קצת אחרת מרבי יעקב סקילי, באמת צריך לדבר על זה באופן נפלא, בפעם אחרת. אומר המהר"ל, המכה האחרונה, מכת בכורות, הליבי אומר לי, כך כותב המהר"ל, שהדרשה של 10 מאמרות כנגד 10 מכות זה הולך הפוך. מה הפוך? מכת בכורות זה כנגד בראשית ברא אלוקים את השמיים וסורץ. למה? כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, מה זה? זה הראשית, זה הבכורה. אתם אמרתם שאתם הראשית, תבוא מכת בכורות, תיתן מכה לראשית, כדי שתדע שבראשית ברא אלוקים את השמיים, בשביל מה? בשביל ישראל שנקרא ראשית, ובשביל התורה שנקרא ראשית, זאת המכה בכורות שמסיימת את הפרשה שלנו. ידוע לכולם מה שאמרו חזל, כאמת, כאמר בפסוק, כאמת צאתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות, בעזרת השם, כשהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בקרוב, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעשה את אותם ניסים שעשה לאבותינו במצרים, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.